יהודי חוגג סילבסטר. אנשים בראשון לראשון אומרים אחד לשני, שנה טובה. אכלת תפוח בדבש? מה אכלת, רימון? מה, אתה מטורף? אתם שמעתם פעם גוי אחד שיגיד שנה טובה בשנה טובה שלנו, בראש השנה שלנו? יהודי יודע את התאריכים הלועזיים. January, February, March, April, May, June, July. הלו, ספר לי בעברית, מה התאריכים? מתי נולדת בעברי? בעברי, כבוד הרב. אני צריך לשאול את אמא שלי. תן לי את החודשים העבריים. לא יודע, הרב, אני יודע, ינואר, פברואר, מרץ. תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, אני אומר לך. יש כאלה חודשים, כבוד הרב. נעים לשמוע, אתה יודע, זה טוב לפעמים להכיר דברים. בושה וכלימה. ואתה, אני שואל שאלה, האם זה לא חולה, אז מה זה? אדם שמתכחש למציאות שלו, מתכחש לשורשים שלו, איזה מחלה יותר גרועה מזו? אדם יבוא לאבא שלו, אגיד לו, אתה לא אבא שלי. אדם בא לאמא שלו, אומר לה, אני לא מכיר אותך, לא יודע מי את. ישר יקחו אותה להסתכלות. מי את? אתה לא מזהה אותי? ימלא! הוא לא מזהה אותי! מי את? לכי, את שגיע אותי. אני אמא שלך. איזה אמא שלי, לכי, אין לי אמא. מה אתם אומרים? אדם מתכחש לאבא שלו, לתורה שלו. סבא שלך נרצח בשביל זה. סבתא שלך נרצחה בשביל זה.